שתי הרצאות שיש לנו היום, שתי נוגעות לאותו נושא, לנושא של ה... אני קורא לה אינטרסקשן בין חינוך יהודי וחינוך אזרחי. שני אנשים דומים במובנים מסוימים ושונים במובנים אחרים יציבו בפניהם. הראשון שבהם הוא דוקטור שלמה פישר, מרביתנו מכירים אותו יותר מאשר סתם. טוב על המותר. משלומו אני לומד שנים רבות, הרבה מאוד, אני חייב לו הרבה תובנות שלי הן נורא חשובות. והדבר האחרון שאני חייב לו זה ספר מופלא שהציע לי לקרוא לפני מספר חודשים, של אדם שאני מאוד אוהב, ולא ידעתי שיש לו את הספר הזה, וזה ספרו של גלו, Language and Solitude, שזה פוסטומוס, בנו ערך בתוך הכתבים של האבא, ארנסט גלו. אבל אני חייב לו עוד הרבה מאוד דברים. שלמה הוא אדם שיש לו מצד אחד מחויבות אקדמית, רצינות אקדמית עצומה, מצד שני הפעילה החשובה ביותר שהייתה לו במסגרת של החברה הישראלית היה ההקמה של המכון יסודות, שהוא מכון ששנים רבות הוביל ניסיונות חשובים מאוד לעסוק גם בחינוך דמוקרטי, גם בחינוך לסובלנות, גם בחינוך יהודי לסובלנות ודמוקרטי במסגרת בתי הספר הדתיים בארץ. בגלל כל זה ביקשתי לשלומו לבוא, והוא הסכים, ואני מודה לו על כך. מסגרת הזמן שלנו זה שם ובסך הכל. אני מציע לשלומו שידבר, שישאיר לנו לפחות כ-20 דקות לשיחה, לשאלות, לקומנס, etc. ומציע שתתחיל עכשיו. אוקיי, תודה רבה. מודה לך מאוד על ההקדמה המפרגנת מאוד. לא יודע אם אני אשלב את זה, אבל זה משהו אחר. אוקיי, אני בעצם, אני שלחתי, צבי ביקש ממני כותרת, אני שלחתי כותרת. שכחתי להגיד אותו. לא, זה בסדר מצוין. זה מצוין, זה יותר טוב. ובאחד מהאימיילים הוא שלח לי ש... על החשיבות של חינוך אזרחי וחינוך והקשר בין חינוך אזרחי וחינוך יהודי. אז אתמול בלילה, מאוחר בלילה, אני התחלתי להתבונן במשפט קצת אניגמטי כזאת של צבי, ומה שיוצא עכשיו זאת אומרת הוא בעצם הניסיון להתוות איזשהו קשר בין הדברים. אני מודה לצבי גם כן על זה שהוא זמין אותי לפורום הזה, זה אכן פורום שיש לי הרבה מאוד חברים ומכרים כאן, והייתי פעם קשור, וזה כבוד לי לבוא לכאן. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל באיזשהו משפט כללי מאוד, שזה המשפט הזה מניח כמה הנחות לגבי היהדות. אני לא אגן על ההנחות האלה, שאני חושב שאמנם היהדות יש בו גם ממדים חשובים מאוד, אתניים ופוליטיים, ולכן אנחנו נחזור לזה, אבל מה שנותן לו את הכוח המעצב וציוויליזטורי שלו זה בכל זאת ההיבט הדתי שלו. אז אני רוצה לדבר בהקדמה שלי על הקשר בין, קשר הכללי מאוד, על הקשר הכללי לא בין דת ובין סידור פוליטי, בין political orderings, סידור פוליטי ש... אחר כך אנחנו נגיע להשתלשלות כלשהי, אנחנו נגיע לנושא של אזרחות ולנושא של חינוך אזרחי אולי בסוף הדברים.
אז באופן כללי, דת, ואני כאן יוצא מנקודת ראות ויבריאנית, גם גירצה, הלך בכיוון הזה, כמובן, שדתות, לפחות דתות, שהן מנוסחות על ידי אינטלקט. גירץ. הלך בכיוון הזה, דתות, במובן שאני משתמש במילה, היינו דתות שהן מנוסח, שעברו ניסוח על ידי אינטלקטואלים, הכוונה באינטלקטואלים זה כהנים, נביאים, סופרים למיניהם, אני מדבר, כן, זאת אומרת, יש בהם שני דברים בסיסיים, יש בהם משום תמונה של העולם, ויש בהם משום, ויבר כתב, עמדה כלפי אותה תמונה של העולם, עמדה מעשית, עמדה היענות, מה אני עושה אל מול התמונה הזאת של העולם. אז יש בהם, אחר כך, זה בדרך כלל צווה ומתורגם למושג של אתוס או אפיק, אז במובן זה, וכיוון שלדתות יש בהם שני הדברים האלה, ברמה מאוד כוללנית, כי אז בהכרח יש בהם השפעה, אולי לא השפעה, השפעה, אימפקט, על, על כיצד המערכת הפוליטית תהיה מסודר, ועל מה תהיה הסדר הפוליטי באופן כללי. וזה משפט מאוד מאוד כוללני, אני אתן לכם דוגמאות לשלום ליהדות, ואפשר לתת זיליון דוגמאות, כמובן, זאת אומרת, אם אתה מניח, כמו שמלכי מסופוטמיה העתיקה הניחו, או חברות המסופוטמיה העתיקה הניחו, שיש איזושהי רציפות והמשכיות בין הסדר החברתי-פוליטי לבין הסדר הקוסמי-הטבעי, זאת אומרת, כי אז יש איזה אימפלוקציות לגבי המקום של המלך, המלכת המלך בחודש תשרי, וחידוש המלוכה כחלק מחידוש הקוסמוס וחידוש הטבע שמתרחש באותם זמנים. ויש לזה איזשהו השלכות, אגב, היכולת, למשל מה שנקרא, או חוסר היכולת של מה שנקרא accountability of rulers, זאת אומרת, אחריותיות של השלטון, אחריות של השלטון כלפי חוק עליון, דברים מהסוג הזה. אני אתן דוגמה אחרת, גם כן לומר מהמערב, אם אתה מקבל את התמונה שאמנם שורר במה שבבודהיזם הספרותי, זאת אומרת, לא הבודהיזם של הכפרים, אלא הבודהיזם האינטלקטואלי הספרותי, שהעולם המוחשי שלנו הוא עולם של סבל, והעמדה כלפי העולם הזה זה השתחרר על ידי, מהסבל הזה, על ידי איזשהו כפייתיזם ודיכוי הרצונות, והתקללות בסופו של תהליך ארוך מאוד בתוך העין הבסיסי, אני לא רוצה להגיד אלוהי, כי אני לא יודע אם זה אלוהי, אבל זה התשתית, זהו, תשתית של היקום, כי אז יש איזה השלכות פוליטיות מאוד מאוד חשובות, אבל בדרך כלל אתה לא מוצא את הפוליטיקה האידיאולוגית הדתית שאתה מוצא במערב, שהעמדה המערבית היא עמדה אקטיביסטית, וזה הבחנות מאוד, מאוד ידועות או מאוד, או מאוד מפורסמות. אז עכשיו, אני רוצה רק להקדים ולהגיד דבר מסוים. אני חושב שלתמונת עולם ולאתוס הדתיים יש להם השפעה עצומה. יש כמובן סוגים של פוליטיקה, במיוחד בפוליטיקה מודרנית, שהם לא דתיים, והייתי אפילו אומר שהם, ואני גם אומר את זה כי זה יהיה חשוב להמשך במידה מסוימת, הם גם מתכוננים מתוך ניסיון ליצור מרחב לא דתי בשביל סידור, בשביל יצירת הפוליטי, יצירת המדינה. שני דוגמאות מובהקות של הניסיון הזה, זה ניסיון של הובס, זאת אומרת שהאבס בעליל, הפוליטיקה הליברלית והפוליטיקה של האבס בעליל היא ניסיון לנקות את
דת מהתחום הפוליטי, והוא עושה את זה על ידי כך שהוא משתית את הפוליטי לא כפי שהיה מקובל בעולם העתיק אצל אריסטו וממשיכה, ברמב"ם, בקונסנה, אנשים אבן רושד, אנשים מהסוג הזה, אקוויינס, שהמטרה של הפוליטי זה מימוש הטוב, ואז זה מסבך אותך כבר עם הטוב העליון ואלוהים וכל מיני דברים מהסוג הזה, אתה לא משתחרר מזה. אז הרב זאת אומרת, עקף את כל המערכת הזאת בזה שהפוליטיקה באה להימנע ממוות. זאת אומרת שהרעיון של הקמת מדינה, זה רעיון, רעיון של הימנע, רעיון חילוני לגמרי, שאפשר להזדמת אותו מיידי, זאת אומרת של הימנע מהמוות, של המלחמה של הכל בכל. אז זה תשתית אחרת, ובתוך, ולאורך הלוויתן, אז הרב כמובן מתלמס עם אריסטו, בצורה די חריפה. הניסיון אחר, וזה יהיה רלוונטי לנושא המיידי שלנו, זה הניסיון של רוסו. שבזה שהאדם שם את כל כוחו וכל עצמו בתוך, תחת הכוונתו באמנה החברתית, תחת הכוונתו של הרצון הכללי, לתוך הכוונתו של הרצון הכללי, אז הוא משאיר מאחוריו, כאשר הוא נכנס לתחום הציבורי לבניית הגוף הפוליטי, הרפובליק, הוא משאיר בחוץ את כל הדברים הקודמים הפרטיים שלו, כולל הדת. ולכן זאת אומרת, על היסיטי הצרפתי, הוא באמת, הוא לא ניטרלי מבחינה דתית, היא נקייה מדת. והבחנה מאוד, מאוד חשובה. זאת אומרת, המרחב הליברלי, אמריקאי, אנגלו-אמריקאי, אפשר להגיד שהיא ניטרלית, וזה מאפשר לך משחקים מסוגים אחרים. המקומות שאימצו את הלאיסיטי, בוא נגיד בצרפת, אולי בטורקיה, טורקיה לדעתי זה משהו אחר, אבל לא משנה, אז הם באמת חילונים, ומייקל וולטר ציין שהמהפכה היחידה שלא השתמשה בהסמלה מהתנך ולא השתמשה בהסמלה בכלל, זאת אומרת של יציאת מצרים או שחרור המדוכאים וכו' וכו' וכו', הייתה באמת המהפכה הצרפתית, שההסמלה של המהפכה הצרפתית היא לגמרי רומאית. ביוונית. זאת אומרת, היא קלאסית. היא לא מתייחס לא לברית החדשה ולא לברית הישנה, והיא נקייה מכל הדבר הזה. וזה ממשיך עד היום. אוקיי, אבל גם התנועות האלה שהן חשובות מאוד מבחינה מודרנית, גם הן, זאת אומרת, התכוננו תוך כדי ניקוי הדת, תוך כדי ניקוי ויצירת מרחב לא דתי. אז עכשיו, אם אני מסתכל על מה זה להיות על יהדות, או הציביליזציה היהודית, או הדת היהודית וזה, אז כאשר אני לא נכנס לפרטים, אני נכנס לתמונת עולם ולאתוס הנובע מאותה תמונות עולם, זאת אומרת, לא אטען שיש תמונת עולם אחידה, תמונות עולם, אז במובן הזה, זאת אומרת, לתוך היהדות יש עמדות פוליטיות, או איזושהי הכוונה, הכוונות או הכוונות פוליטיות, ואני רוצה קצת לעמוד עליהם ומה זה אומר מבחינת מדינת ישראל ומה זה אומר מבחינת הקשר בין חינוך יהודי, הקשר האפשרי בין חינוך יהודי ובין חינוך אזרחי. אז עכשיו, הנקודת המוצא הזאת, זאת אומרת, אני לא אתחיל מהתנ"ך, אני אתחיל דווקא מה... Post-Biblical Judaism, מה שנקרא, זאת אומרת, ועוד יותר של המצב של הגלות. כאשר, זאת אומרת, במצב של הגלות, היהודים הם או מחוץ, אני מעדיף מחוץ, או מחוץ, או בתחתית הסולם הריבודי של החברה. ואמנם, העמדה העקרונית של היהדות היא קבלת הסדר הריבודי של הקיים של העולם. זאת אומרת, עמדה אופוזיציונרית כלפי הסדר הריבודי
של העולם הלא יהודי, שממקם את היהודים או מחוץ או מתחת, או בכל מקרה לא ברמה גבוהה, אלא להפך ברמה מאוד לא גבוהה של הסדר הריבודי. והעמדה העקרונית של היהדות כאן, זאת אומרת שהסדר הריבודי האמיתי היא אחרת לגמרי, לא כנס לכל הוויכוחים שהיו על... אבל בוודאי זאת אומרת, על פי כל התפיסות היהודים הם מרכזיים, יש עוד אנשים שהם מרכזיים או אין עוד אנשים שהם מרכזיים, זה נושא לוויכוח, אבל אני חושב שזה לטמן דפליק שהיהודים עצמם ראו את עצמם מבחינה אמיתית כמרכזיים מבחינת הסדר הריבודי. אז כאן יש כאן איזשהו אי-קבלה בסיסית. היהודים לא יחידים שהשליחו מהתפיסה הקוסמית שלהם כלפי איך העולם צריך להיות בנוי ומה מקומם בתוך הדבר הזה, זאת אומרת מה הפער בין איפה שהם נמצאים בפועל ומה התמונה האמיתית או הראויה של העולם. מי שזוכר, מי שקרא וזוכר את הנרטיב של אי.פי. תומפסון על יצירת המעמד הפועלים האנגלית, אז את המקום הנכבד שהוא נותן למתודיזם במיוחד לפיוריטניזם בסיפור הזה, במיוחד כאשר במיוחד כאשר פילגרימס פרוגרס של בניין, זאת אומרת האי קבלה של המערכת הערכית האריסטוקרטית, כאשר לפי תומפסון, זאת אומרת אי קבלה של המערכת הערכית האריסטוקרטית, איך נגיד, זאת אומרת ההצגה, הכבוד, ההצגה של העושר וכו' וכו', היא נשללת עקרונית על ידי הפיוריטנים האנגלים, ולכן זה יוצר מרחב להתנגדות, ואחר מכן להתנגדות לסדר החברתי, וזה הדבר שמעניין את תומפסון כמובן, זאת אומרת ביצירת המעמד הפועלים האנגלי. אז גם כאן, זאת אומרת, יש כאן אי קבלה של הסדר, אי קבלה של הסדר החברתי פוליטי הקיים, והתנגדות לו. אף על פי שכמובן, זאת אומרת, עד העידן המודרני, אותו חוסר התקבלות, זאת אומרת, חוסר קבלה של הסדר, לא הביא בעקבותיו אקטיביזם. זאת אומרת, היהודים עד העידן המודרני לא פעלו ברוב המקרים, היו כמה מקרים שכן פעלו, ברוב רובם של המקרים לא פעלו נגד האקטיביזם הזה. עכשיו, מה שקרה בעידן המודרני היה פשוט הגישה שלי, או הגישה של אסכולה שאני גדלתי בו כלפי המודרנה, הוא זה שהמודרנה, מביא בעקבותיו את הניסיון לממש אוטופיות בעולם הזה. זו אולי ההגדרה של המודרנה. לפני כן אני רוצה לחזור לנקודה אחת לסטטוס של היהודים לפני המודרנה בגלות. כמובן, זאת אומרת, ווייבל כמובן מציין את זה, ומאוד אנשים, שייקספיר מציין את זה בצורה חדה מאוד ובצורה מאוד משמעותית. זאת אומרת, המעמד של היהודים כמיעוט מדוכא, כמובן חיזק אוריינטציות אתנו-דתיות פרטיקולריסטיות ומוסר כפול וכל הדברים האלה. זאת אומרת, זה גם קיים בד ובד עם העמדה הפוזיציונרית שציינתי. עכשיו, במודרנה כמובן, זאת אומרת, המעבר למודרנה הוא המעבר של ניסיון לממש אידיאל אוטופיות
בעולם הזה, זה כן, זאת אומרת, לקחת ניסוח נוצרי, זאת אומרת, לחבר, או to conflate, לזהות את עיר האלוהים עם עיר האדם. ולכן זאת אומרת, הריבוי של אוטופיות, עיר האדם. Keep it as staying, keep it as humanus. כן, ולכן זאת אומרת, הפוליטיקה המודרנית, המודרניסטית, לא מדבר על הפוסט-מודרניסטית, או הפוסט-מודרניסטית מאוחרת, המודרניסטית הקלאסית, היא בהרבה פוליטיקה הפרפקציוניסטית, פוליטיקה של, של, של אוטופיות, הדברים ידועים, בין אם הן פוליטיות או חברתיות וכו'. עכשיו, אז לכן העמדה כלפי של היהודים התרבותית הזאת היא יכלה להיות actualized, היא יכלה להיות להגיע לידי מימוש בעידן המודרנית, אבל כמובן שזה השתלב יפה מאוד עם המצבם הממשי. זאת אומרת, אנחנו עכשיו בתחילת המאה ה-21, ואולי אנחנו שוכחים שעד לא לפני הרבה זמן, אולי אנחנו לא שוכחים מספיק, אבל בכל מקרה, עד המחצית של המאה ה-20, היהודים היו נחשבו באלו שאין להם, ב-have nots. זאת אומרת, עד 1950 בערך, עם זה, היהודים היו המטרה של רדיפות ורצח עם במקרה הזה, או במידה זו, במקרה אחד כידוע, זאת אומרת, מאוד מאוד ממוקדת, של אנטישמיות, גם של החברה ובעידן המודרני, גם של המדינה, וחסרים זכויות ו-membership פוליטית וחברות פוליטית שלמה, גם אם במידה זו או אחרת השיגו את זה בצורה פורמלית. ועל הצד הכלכלי, בעיקר עניים ובלי הזדמנויות כלכליות. חלק מהסיבות לכך היו סיבות פוליטיות הקשורות לאנטישמיות, וחלק היה סיבות, בוא נגיד, יותר ניטרליות מבחינה זאת. אז לכן, זאת אומרת, היהודים יחד עם העמדה התרבותית המושרשת שלהם היו בגולה משך הרבה מאוד שנים, בוא נגיד 200 שנה בערך, אם ניקח את תחילת העידן המודרני של היהדות, כאשר מנדלסון בתור, משה מנדלסון בתור, בין 14 עבר לברלין, 1750, על 1950, זאת אומרת, יש 200 שנה, שהיהודים הם על המפלגה של השינוי. והם מעוניינים ליצור קואליציות עם עוד אנשים במפלגה של השינוי, עם אנשים שאין להם הזדמנויות כלכליות, הם פועלים, עם מיעוטים לאומיים אחרים, או דתיים או לאומיים או אתניים, אז לכן זאת אומרת, כן, זאת אומרת, אחד מהאנצסטר שלי, אולי רטודי אנצסטר שלי, היה חבר בדיית האוסטרי, במחצית הראשונה של המאה ה-19, דוב בריש מייזל, זה היה רב של קורקוב. אתה רק הצליח. סליחה? אתה רק הצליח. ונשאל למה היהודים מצביעים עם השמאל, כי הוא אמר, ליהודים אין, it works in German and works in English, אין right. היהודים, אין רכת, אין right, אז במילא הם מצביעים הם מצביעים עם השמאל. אז החיבור של יהודים עם השמאל הם כאילו היה אוניברסלי, ולפעמים לקח צורות משונות, כן, זאת אומרת, הם היו במדובר אוסטריה, כידוע, לפי הסתיות את הספר הזה של גלנר הנפלא, אז גלנר מתאר, ואני ראינו מקוסטוף עכשיו, דיברת אותו, היהודים היו אולי התומכים היחידים במנוחיה הפסבורגית, כי היא הייתה חוקתית, כי היא תיאגן על היהודים וכו' וכו'. זאת אומרת, וזה לא מקרה הקשר בין הליברליזם אוסטרי והיהודים
וכו'. אז גם צורה של ליברליזם משונה, ליברליזם שתומך במנרכיה בדינסטיה ריאקציונרית, קתולית וכו', אבל בכל זאת סוג של ליברליזם. פרויד היה דוגמה הטובה של זה ואנשים אחרים. אוקיי, אז זה, וכאן זאת אומרת, אני חושב שהנטייה הזאת של היהודים לקראת מה שנקרא את הליברליזם או אלטרנטיבות פרוגרסיביות למיניהם, אולי זה מינוח לא כל כך מוצלח, אבל בעילה. אני חושב שזה מושרש בעמדה של היהודים בעולם, זאת אומרת, לפחות היהודים שהיו בגולה. אבל במאה ה-19, במאה ה-19 התחיל להתגבש אוריינטציה פוליטית אחרת שבאה מדמיון מקום אחר בעולם, לא מדמיון של מקום אחר. והדמיון של המקום האחר זה דמיון, אני חושב שבהתחלה זה באמת דמיון, זאת אומרת, זה לא היה מציאות כל כך, אבל זה היה דמיון. והמקום האחר של רוב לאומי, majoritarian, חברה רובית, חברה של רוב, שמשיג ביטוי עצמי לאומי. זאת אומרת, אם האוריינטציה הראשונה היא אוריינטציה שנובע מעמדת מיעוט בגולה, גם ברמה התרבותית, גם ברמה הממשית, העמדה השנייה מתקשר לדמיון של השגת בניית חברה. עכשיו, העמדה הזאת, במיוחד במקומות, עכשיו אני אפתח חלום קצת, לדבר קצת על לאומיות ודרכים לגבש לאומיות, באופן עקרוני, לא באופן עקרוני, לא יודע, יש אולי שני דרכים לגבש חברה לאומית. בגדול זה או מלמעלה או מלמטה. מלמעלה זאת אומרת זה איזשהו מרכז פוליטי, מלך, אוסף או כובש או אוסף או מכניע יותר ויותר טריטוריות מתוך איזושהי יחידה טריטוריאלית אחת, ויוצר שם איזשהו אחדות אדמיניסטרטיבית, תרבותית וכולי. דוגמה טובה לכך היא צרפת. צרפת, ראשיתה של צרפת כפי שאנחנו מכירים אותה זה באיל דה פרנס, בדיאלקט מאוד מסוימת של השפה שדובר באיל דה פרנס, לא דובר לא בלנדוק ולא בדרך ככה לא בפרובנסל ולא בבורגונדיה וכולי וכולי, לא, לא, ועל ידי המשינשינס פוליטיים למיניהם, על ידי מהלכים פוליטיים למיניהם, או של או דיפלומטיים או של, או של נישואים או של כיבוש, זאת אומרת, אסף יותר ויותר טריטוריות והחריף את את האוכלוסייה ואת הטריטוריות האלה לאיזושהי אחידות. אחד מהתמות בחקר המהפכה הצרפתית היא שתוקפיל מציין, זאת אומרת, שמזוהם תוקפיל, זאת אומרת, כמה שהמהפכה לא שינה שום דבר, אלא המשיכה את המגמות של המלוכה האבסולוטיסטית, של המדינה האבסולוטיסטית המלוכנית שקדמה לה, זאת אומרת, שרק העמיקה את האחידות, העמיקה את הקונטרול, העמיקה את זה, ובמשך מאה ה-19, כן, בתהליך שמישהו קרא לו מעיקרים, From Peasants into Frenchmen, זאת אומרת, כל ההליכות המקומיות, בעצם הוכחדו על ידי החינוך, בין היתר, ואמצעים אחרים. הדבר השני, שהדרך השנייה לגיבוש לאומי היא לא מלמעלה, היא מלמטה. והיא יותר מאפיין את המצב של מיעוטים לאומיים במזרח אירופה, במרכז אירופה ובבלקן. הנה עושים את הלבנט. אנחנו שייכים למזרח אירופה ובבלקן. וילה לבנט, זאת אומרת שיהיה ברור, זאת אומרת, וכאן הגיבוש הוא מלמטה על ידי
אז שכבות מסוימות בחברה, בעיקר מידל קלאס שכבות, אורבניים, זאת אומרת ששואפים לגבש מתוך האלפבית, מתוך המרק הרב-לאומי של האימפריות הרב-לאומיות, העות'מאנית, ההבסבורגית, רוסיה זה אולי סיפור אחר קצת, אבל בכל זאת גם ברוסיה הייתה, באימפריה הצאריסטית, בגרמניה כמובן, לגבש איזשהו הבנייה לאומית. עכשיו, במיוחד בתנועות לאומיות שהם באים מלמטה, זאת אומרת, יש זיקה אלקטיבית, אני ככה, זאת אומרת, הביטוי הוא של גרטה כמובן, אלקטיב אפיניטי, היה סרט טוב, בנושא הזה, זיקה אלקטיבית, לא הכרחית, אבל זיקה אלקטיבית, מה שנקרא זיקה בחירתית, לצורת מחשבה שניתן לקרוא לו רומנטית, קולקטיביסטית, אורגנית, אני, חלק מהעבודות שלי קרא לזה אקספרסיביסטית מסיבות מסוימות, זאת אומרת שגוף האומה הוא גוף אורגני, קולקטיביסטי שהיחיד כפוף ומקבל את ישותו מגוף האומה. יש לנו הרבה דוגמאות לסוג כזה של חשיבה. גם ברוסיה היה חשיבה כזאת, כי רוסיה ראתה את עצמה כצריכה להתגבש ולהתנגד למערב, זאת אומרת שהייתה זה הגמוניה. אז לכן יש חשיבה סלאבופילית שהיא מאוד כזאת, זו שליבה לחשיבה גרמנית, רומנטית גרמנית שהיא מאוד כזאת, וגם אצלנו זאת אומרת יש חשיבה מהסוג הזה, והיא עלתה יחד עם הדמיון הציוני. אז ברמה המחשבתית הדמיון הציוני העלתה לפחות שתי מערכות של מחשבה מאוד מרשימות מבחינה מחשבתית ותיאולוגית, בעלי אופי כזה, לפחות ברמה הפילוסופית, היינו זאת אומרת של אדי גורדון מצד אחד, שחשיבה מאוד אורגנית, מאוד תוואי של אדם, עולם, יחיד, אומה. ומצד שני, כמובן שהם חשובים ביניהם, הם חשובים אפילו, אחד בשם דיין שטראוס, אני חושב, כותב אותו דוקטורט שנשבע ביניהם, ובין כמובן הרב קוק. אז יש לנו כאן שני מערכות של מחשבה, שהם רוב המחשבה היהודית בעידן המודרני, זאת אומרת, היא מחשבה שהיא נכתבת מנקודת העמדה המסורתית של היהודים, יהודים כמיעוט. כך סולובייצ'יק, כך אנשים אחרים, זאת אומרת שהרמן כהן בוודאי, זאת אומרת רוזנצוויג בוודאי, רוזנצוויג במפורש אנטי-לאומי, זאת אומרת כאשר זה מגיע ליהדות, כדאי לקרוא את הפרק הזה ברוזנצוויג. אבל מצד שני היה דמיון אחר, וכמובן הדמיון הזה, כמובן שהגישה הזאת קולקטיביסטית, היא בהרבה פחות תחכום פילוסופי, אבל בהרבה אנרגיה מוסדית, היא זו שבעצם הפכה להיות התפיסה של האזרחות, התפיסה המוסדית של תנועת העבודה הציונית. שתנועת העבודה הציונית, כפי שאנחנו יודעים, זאת אומרת, הנהיגה צורה מאוד קולקטיביסטית ריפובליקנית. אני חושב, למרות שהיו הרבה דמיון, ויש הרבה דמיון לרוסו, זה לא אותו דבר, כי אני לא מאמין שכאן מדובר על כמו אצל רוסו, על קולקטיב שמקווה מתוך עצמו, חדשה לגמרי, שמי שנכנס לרצון הכללי, אז הוא עובר חלק מזה, אלא זה בן גוריון, כך התבטא הרבה פעמים, זאת אומרת, זה היה בכל זאת קולקטיב שהתקיים מקדמת דנא, pre-existing קולקטיב, או דתי, או דתי אתני, או דתי לאומי, מהסוג הזה. אז כך שבתוך התהוות של התנועה הציונית במדינת ישראל, מתוך המסורת היהודית, הניסיון ההיסטורי היהודי, והמצב העכשווי של היהודי, שלוש, מה שפלד ושפיר קוראים
שלוש שיחים של אזרחות. השיח האזרחי הרפובליקני, מה שקוראים היותר קולקטיביסטי, יותר רפובליקני, שהרבה אנשים התמקדו ביתרונות כמובן של הסוג הזה של אזרחות. זה אזרחות שקורא ליחיד, המילה, הייתה פעם מילה, זאת אומרת שהייתה מילה מאוד מכובדת, כאילו זה הגשמה. להגשים את עצמו מתוך תרומה לקולקטיב. הבעיה הייתה כמובן שהם קשרו תגמולים גם כן לתרומה לקולקטיב. אז כאשר אתה קושר תגמולים לתרומה לכלל, אז זה הופך להיות... הופך להיות בעייתי במעט, זאת אומרת, וידוע הביקורת, זאת אומרת שזו הייתה המערכת של אזרחות שנתתה to favor, נתתה להעדיף גברים, אשכנזים, וצטר, וצטר, כל הדברים הידורים. יש בזה בסיס, זה לא לגמרי מפוברק, הטענות האלה. ומישהו הוצא גם כאן היו דתיים, כי דתיים לא היו חלק מהתרומה לכלל. לצד זה היה ויש זרם שלצורך הנושא הזה אנחנו נגיד לא נגיד שהוא ליברלי באיזשהו מקום או יותר קשור לסוג של סידור פוליטי שהיא יותר גלותית. זאת אומרת שהיא עלתה בגלות ועדיין שוררת בגלות, זאת אומרת, אם אתם רוצים לקשר את זה לאחוזי הצבעה לדמוקרטים בארצות הברית ולאובמה, אם אתם רוצים, אני לא יודע אם אובמה צריך לקבל את התואר הפרוגרסיבי, אבל זה... דמוקרט, כן. אז המסורת הזאת קיימת, והיא גם, יש לזה נציגים בישראל כמובן. מה ההבדל בין הרפובליקנים? ההבדל הפילוסופי, זאת אומרת, זה הקטימות של הפרט לעומת הקולקטיב, זאת אומרת שהפרט וזכויותיו באיזשהו מקום, אבל יש הרבה, זאת אומרת, אני יוצר אידיאל טיפוס, בפועל יש כמובן את זה, וכמובן זאת אומרת המסורת של ההעדפה האתנית לאומית, שראינו גם כן בחינוך בגולה, זאת אומרת גם כן קיימת, עכשיו, אז לכן... השלישי זה האתנו-לאומי, זאת אומרת, אתנו-לאומי אקסקלוסיבית שקיבל חיזוק בגולה, לא מזמן נוכחתי, זה לא נוכחתי, השתתפתי בדיון עם הרב אריאל בראלי, שהוא דיין דיני ממונות וסתרות, והוא אמר שאכן בתוך המערכת המשפטית היהודית יש למשל, הוראה משפטית, זאת אומרת, מופיע במקורות, שכאשר בא יהודי ולא יהודי להתדיין, יש להעדיף את היהודי. זאת אומרת, אם הדין הישראלי, אם הדין היהודי מעדיף את היהודי, יש לו פסוק הזה, אם הדין הגוי מעדיף את היהודי, יש לו פסוק הזה. כלומר, שזה לא שיטה יחידה. כלומר, שזה לא שיטה יחידה, שיטה של המאירי. תמיד המאירי, משום מה, זאת אומרת, שסובר אחרת, אבל ובסתרות הם פסקו על פי המאירי והם זיקו פלסטינים מחברון, זאת אומרת, כנראה הקבלן היהודי רצה לדון לפיהם, זה מניח שדתיים יפסקו לטובתו, כן. והוא אמר שלא עשינו ככה, אבל כמובן שהמגמה הזאת בהלכה קיימת, אז זה הנושא השלישי. אז עכשיו, כאשר אתה מדבר על חינוך יהודי, אז הפועל יוצא מכל הדיבורים האלה, זאת אומרת שהפועל יוצא הוא שכל צורה של חינוך יהודי הוא קשור לתפיסה מהי המיצוב של היהודים בעולם, והשלכות פוליטיות הנובעים מזה. זה לא אחיד, אבל יש, זאת אומרת, אם אתה רוצה להדגיש מיצוב של יהודים שהם, זאת אומרת, סוג של מיעוט וסוג של אנשים שה
פיזור של זכויות, של membership, וזה הוא דבר חשוב, והם נלחמים עבור זה. או שאתה מביא סוג של חינוך יהודי, אימפליציטי או אקספליציטי, שהוא, בוא נגיד יותר, רובית לאומית, שראינו יש בזה זיקה לתפיסות קולקטיביסטיות, רפובליקניות כאלה או אחרים, או שזה סוג של חינוך יהודי שהוא שם דגש חזק מאוד על האתנולאומי, אני חושב שזה יותר מינורי מבחינת, זה לא, האתנולאומי הוא נמצא תמיד, אבל הוא פחות קיבל תיאורטיזציה. שני הסיגלים הראשונים קיבלו יותר תיאורטיזציה. עכשיו, אז אתה צריך להיות כן בחינוך היהודי שלך, זאת אומרת, מה אני מלמד, זאת אומרת, המיצוב, ומהם ההשלכות הפוליטיות, ואתה לא יכול להימנע מההשלכות הפוליטיות, ואם אתה מגיע למסקנה, ואני חושב שסוג של חינוך יהודי שאני מזהם במחז, בניסיון שלי, זאת אומרת, אתה בודק, זאת אומרת, מהם ההשלכות של, גם ההשלכות האתיות פוליטיות, של החינוך היהודי שאתה עושה, ואתה בודק אם יש אלטרנטיבות, ומה כרוך באלטרנטיבות. אז אני אגיד מילה אחת, אז זאת אומרת שזה ביסודות, זאת אומרת, תוך כדי מסע מתן מאוד מורכבת, אבל בוא נגיד ככה, ניסינו גם במסגרת לאומית רובית, זאת אומרת, לחפש אלטרנטיבות לשלטון בלי מצרים של התפיסה הקולקטיביסטית רפובליקנית שנותנת פריבילגיה לכלל על הפרט ועל הפרטים היא אקסקלוסיבית במידה זו או אחרת, וזה מה שאנחנו עשינו. אפשר לדון אחר כך אם מישהו מעוניין במידת ההצלחה של הניסוי הזה, אבל בכל מקרה זאת אומרת, אני חושב שאי אפשר לחשוב בעצם במיוחד היום על חינוך יהודי, במיוחד בישראל או גם בגולה, זאת אומרת, בלי לחשוב על מהם ההשלכות, מה טמון בו מבחינת העמדה הפוליטית ועמדה, ואיזה חינוך וחברות פוליטית אתה נותן. עד כאן. זה משאיר לנו יש לנו סכום פשוט להתבייר, אז אם יש הערות, אתם מבינים שאלות שבשל מספר כאן כמו שאלות הבאה לפני הפשוטון שלו לגמרי. קודם כל, נתחיל עם הכי פשוט. דמיון זה, מה זה אמריקה? Imagine. שמי זה elective affinity? Oh, Goethe invented it. Goethe wrote a book called Elective Affinities, which is about a couple in Italy. You can read it. It's a good movie. זה יותר תכני, אני לא הבנתי את ההבחנה, לא הבנתי את המשמעות שלו, התוכן שלו, בין מדינה שנקייה מהדת לבין מדינה שתופסת עמדה נויטרלית, ובהקשר זה השתמשת בביטוי פשוט שלא מוכר לי בצרפת לאיסיטה, לאיסיטה, כאילו מי הוא? לאיסיטה, לא מי הוא? דלייטי, לאיסיטה, ההבדל מהחלוקה, בניגוד לקרן, זה כאילו מי הוא? זה אוקיי, חוצר ארבע פעמים, לא, אוקיי, תודה. פנמיים, כן. בצורה שווה בתחום הציבורי. אם אתה נקי, אז גם זה פסול. אם אתה רואה שאני לא יכול לסבול דק בתחום הציבורי, אז גם התייחסות שווה, זאת אומרת, אפשר לטעון שבארצות הברית, אם יש התייחסות שווה, אם יש
שיש בצבא בארצות הברית צ'אפל סיקור, יש כהני דת בתוך הצבא, ואם יש גם פרוטסטנטים, גם קתולים, גם יהודים וגם מוסלמים, אתה ריצית את הדרישה לניטרליות. אבל אם אתה טוען, זאת אומרת שמכיוון שהצבא הוא של הרפובליקה, אז דת אין בו שום מקום שם, אז לכן לא יהיה לך כהני דת בכלל, לא שלא יהיה לך טוב כהני דת בצורה שווה, למשל. לא לדעת בסוף באמריקה שיסרו על מישהו ללבוש או... סמל דתי, כן. או בצופה. כן. קודם כל תודה רבה, כי עשית סדר בהרבה דברים. היה מאוד בהיר ומאוד מעניין. בעצם מה שהצגת זה איזושהי סקירה היסטורית על בסיס איזושהי המשגה, שיש מאחוריה גם תזה. עכשיו, התזה היא שאי אפשר להפריד בין חינוך יהודי לבין חינוך אזרחי, בגלל שיש לכל תפיסת יהדות על מיצוב היהודים בעולם השלכות פוליטיות. ולכן, ההשלכה הנוספת מזה, שהמציאות שבה אנחנו נתונים עכשיו, נגיד שיש כביכול הפרדה, בוועדת, למשל, נקרא לזה שנהר קרמניצה, בין חינוך יהודי, שזה מקבל כביכול מדור בפני עצמו, לבין חינוך לאזרחות, שזה מקבל כביכול מדור בפני עצמו. והדינמיקה שהתפתחה מסביב לזה, זה שבחינוך היהודי עוסקים פרטיקולריסטים, ובחינוך אזרחי עוסקים אוניברסליסטים. וכל זה כביכול בשיח הציבורי מובן מאליו כמעט. שאתה רוצה לקרוא תיגר על כל המבנה הזה באיזשהו ולאתגר את החינוך על האזרחות לפנות יותר גם לכיוון לעגן את זה אולי באיזושהי השקפת עולם שמוצף את היהודים בעולם ולאתגר את החינוך היהודי לחשוב על ההשלכות האזרחיות שלה נכון, זה בעצם מה שאתה רוצה לעשות עכשיו, did I get it right? Yeah, absolutely. זה קודם has to be pretty simple. משפט אחד אמרתי שם שלמני הוא לא אומר, זה חשוב אני חושב, הוא לא אומר שאמרת לבנות את זה לפי, הטענה ששם אני מבין נכון שזה פשוט בבלה או זה לא בטעני, כאשר מנסים לנתק חינוך יהודי, חינוך אזרחי מגיון, שהוא נתון ולכן צריך לבוא איזה תהליך של מודעות כדי תבין שאתה לא יכול זה לא נויטרלי זה לא נויטרלי, ברור זה במידה, גם כן בא לידי ביטוי בפעילות שלך עצמך ביסודות שבאתה הלכת זה היה טוב, היו כל מיני יוצאים רצח רבין וכל מיני כאלה אז הלכת דווקא לציבור היהודי הדתי ששם יש השקפת עולם אולי עודף, כן, אני אוהב לדבר על זהות יתר, זאת אומרת, over השקפת עולם, המון השקפות עולם, עד שזה יוצא מהנחוביות, ולחבר אותם דווקא לשיח של חינוך לזו. אז הייתי רוצה לשמוע יותר על מה ש... אוקיי, אז לגבי ההשלכות המוסדיות, אני רוצה לציין, וזה תהליך שהחינוך הדתי, הממלכתי, שהחמד, עברה בשנים האחרונות, ממש בשנה שנתיים האחרונות, שבעצם החמד הגיע באיזשהו מקום, ולא במילים שלי ולא בהצגות שלי, אבל גם למסקנה די דומה. וזה בא לידי ביטוי ברמה מוסדית, תראה, יולי תמיר שינתה קצת את המציאות של חינוך אזרחי בארץ, ואני אומר את זה בכל מיני רמות של השטח. החל מהכשרה פה באוניברסיטה, וחלה מה שקורה בבתי הספר, במובן זה שהיא אימצה, היא העצימה את המקצוע האזרחות, בעיקר על ידי זה שהצמידה לזה עוד נקודת בגרות, ועל ידי זה שהצמידה את זה לכל זין תת. יוד יוד א', זאת אומרת, זה כבר לא שעה אחת, כן, הדוגמה הטובה ביותר למדיניות השנה היה המקרה של הבן שלי, היה תלמיד בנתיב מאיר, בפסח אמרו לו, תקנה ספר אזרחות, תקרא אותו ותיבחן בזה בסוף יוני, אין לנו זמן לדבר בזה. או אפשר ללמוד או גמרא או כימיה ופיזיקה, זאת אומרת, ולהשלים את החמש יחידות בצורה טובה בכימיה או
בפיזיקה. אז זה כבר המציאות הזאת לא קיימת, היא לא קיימת בחמד, והיא לא קיימת בחמד בגלל החלטות עקרוניות שהתקבלו במועצת חמד, זאת אומרת שזה הגוף הסטטיוטורי, ושבמיוחד ראש החמד היום, אבל מליף שהיא מיישם אותם, זה בא לידי ביטוי בזה שהמפמרת של האזרחות בחמד, יש לה תפקיד, לא בטוח שנים, הרי מורינשטיין, הוא חבר שלי בהיסטוריון נפלא, אבל עניין אותו אזרחות כפיפת השום, והמפמרת הנוכחית אכן מוציאה משאבים. אז עכשיו, מה שקורה הוא כתוצאה מכך, זאת אומרת שיש עכשיו, בכל מיני סיבות, גם אבל יש אתר של אזרחות שהיא של החמד, היה כנס באיסרוחג, ניקח את הרושם של הכנס באיסרוחג, זאת אומרת, יש ניסיון בחמד, לעשות את החיבור ולראות את להסתכל על ההשלכות ולהסתכל על מה שקורה בשטח. תוך כדי שני התנועות שמאפיינות גם את יסודות ויותר ויותר את המערכת עצמה. אני חייב להגיד, זאת אומרת, גילוי נאות שיסודות היום היא בעצם השותפה המרכזית עם החמד בזה, זאת אומרת שאנחנו מאפיינים את האתר ואנחנו היינו המאפיינים המרכזיים של הכנס. לא כנס לכל הפוליטיקות, כמובן זאת אומרת, יש לא חסר, אבל לא זה המקום הזה. אז כאשר יש ניסיון מצד אחד, וזה במיוחד על הרקע של האוריינטציה הקולקטיביסטית רומנטית וכולי, שמאפיינת את הציונות הדתית, מאפיינת אותו בנשמה, זאת אומרת, זה מצד אחד. אז איך שאשר כהן, שהוא היה בכנס, הוא יושב ראש ועדת המקצוע, הוא גם אשר כהן, זאת אומרת, הוא גם מאוד מזוהה פוליטית, מאוד מזוהה עם זבולון הלב, עם המפד"ל וכו' וכו'. ואשר, פרופסור אשר כהן ניסח את זה, זאת אומרת, שיש את המתחים, ויש מתחים, זאת אומרת, ומצד שני, המתחים, הכוונה כאן, בין התפיסה היהודית הלאומית קולקטיביסטית רומנטית, etc. לבין הדרישות של סדר פוליטי דמוקרטית וליברלית, ויש ניסיונות, אני בכנס הזה התרשמתי, כל האנשים הם ידידים שלי, של אבי גיסר, של יושב ראש מועצת חמד ושל אשר ושל אברהם ליפשיץ וכולי וכולי, להציג תוואי של של התגברות על המתחים, הכרה במתחים, והתגברות על המתחים והכללה של אוריינטציות יותר ליברליות לתוך החינוך, אבל אני חושב שזה, it's across the board, זאת אומרת, across the board שאי אפשר, החינוך היהודי הדתי, שמתגלם בחינוך הממלכתי הדתי, הגיע להכרה שהיא לא יכולה לא להתייחס לחינוך אזרחי, ואוקיי, אז יש את המאבקים שיש. אני, התפיסה של יסודות, זה לא זהה לתפיסה של מכללת אורות ישראל באלקנה, ושל יוסי לונדן, שמנהל את התוכנית שם. אבל אני רוצה להגיד שגם אחד מהשינויים הגדולים, זאת אומרת שגם, בוא נגיד, הגורמים שהאוריינטציה שלהם יותר קולקטיביסטית, יותר ימנית במרכאות וכולי וכולי, מתנסחים היום, וזה ניכר בדוקטורטים שיוצאים מבר אילן למשל, זאת אומרת מתנסחים היום בשפה אזרחית, לא בשפה פנימית, זאת אומרת כאשר והם יוצאים לדבר לאומיות ידברו על אנתוני סמית, ידברו על ברק, וידברו על אנשים מהסוג הזה, אבל לאו דווקא רק הרב קוק, זאת אומרת, זה שינוי משמעותי. אז מבחינה זאת, זאת אומרת, אני גם כן, זאת אומרת, אני מאתגר, ואני חושב שג'וני צודק בזה שהמערכת הכללית הרבה יותר מפגרת אחרי זה מאשר היום, מאשר מהקושי. כן. אבל מפגרת בגלל שהיא לא אין לה זיקה משמעותית לאזרחות, או שאין לה זיקה משמעותית ליהדות?
לא, אני חושב שאין לה זיקה משמעותית ורב גוונית ופלקסיבל במשהו שעשות איתו עם היהדות. שם הדיון, שם השיח, וזה בא לידי ביטוי, עכשיו אני אשר לעצמי דבר פוליטית קצת, וזה שהדר כהן פוטר, אני מתאר לעצמי שחלק מכם לא פחות עקבו אחרי זה בעיתונות, אם לא באימיילים של... שרצו באימייליסט של האוניברסיטה וכו' וכו'. אז, אז, אז באמת השיח בחינוך הכללי העמיד את הדברים בצורה מאוד דיכוטומי, זאת אומרת שאם אתה ליברל זה תפוס ציוני ולא רע, ואם לא, אז אתה, זאת אומרת, צריך להיות קולקטיביסט לאומי, אצטרה, ו-in point of fact, הדר שאני עבדתי איתו קרוב, הרבה שנים, וזה היה מעניין שכל הארגונים הדתיים וכל המערכת הדתית תמכה בו, כי הוא ייצג איזשהו גישה הרבה יותר פלקסיבל, רב גוונית, שאפשר לעשות יהדות וגם ליברליזם ולא את הדיכוטומיות שמאפיינים את השיח במערכת הכללית. ספרתי את עצמי קודם, זה לא לך, זה לי, אני חושב שאני ג'ארי. כן, אתה הצגת את הדברים של שלמה, בצדק, שלמה מסכים פה, אבל כאילו שיש תפיסה מאחורי הדבר הזה, ובהחלט יש תפיסה, אבל אני חושב שלנו נורא חשוב לקחת בחשבון, אם אנחנו מסתכלים חינוכית על הסוגיה, שמטבע הדברים, whatever that means, מערכות לאומיות מנצלות משאבים טקסטואליים כדי לייצר אזרחות. והמשאבים האלו הם תמיד רחבים יותר מהקורקרום של אזרחות. אני מלא את זה כדי להשלים את התמונה שמבלי שיהיה הכרח בעמדה מאחורי זה, המציאות החינוכית, בעצם הפרקטיקה החינוכית, כן, יוצרת מצב שהיעדר או קיום של טקסטים אלו או אחרים, ובמקרה שלנו אולי טקסטים יהודים, כן, תורמים באופן זה או אחר להיווצרות של אזרח מסוים. לקחת בחשבון את העובדה הזאת, נראה לי שזה סוג הדברים המרכזיים שאנשים כמונו צריכים להיות תמיד ערים לזה. והסוגיה נוספת, כל זה מהדהד בנו בקלות במסגרת הישראלית, כשאין לי צל של ספק. הייתי רוצה, לא יותר מזה, שתרומתנו תהיה שהדברים האלו יהיו באותה מידה משמעותיים כשאנחנו מדברים על יהודים בתפוצות. כיוון שבמובן הזה אני לא חושב שיש הבדל, זאת אומרת. ואנחנו הרבה פעמים חוטאים בלהכיר באיזשהו מרחב רחב יותר של תפיסות יהודיות במדינת ישראל, ולהתגאות כביכול, כיוון שכאן היהדות יכולה להתבטא באינסוף מסגרות מעבר למסגרות הדתיות, ומסניחים את ההיבט הזה כשאנחנו חושבים בתפוצות. והדבר הזה הוא אפשרי, הוא אמיתי, גם אמיתי בדיון החינוכי בתפוצות, סביב מיעוטים והחינוך שלהם. דייוויד ביל בספר שלו, הראה שגם בתפוצות היה מעבר מן ה-have nots ל-haves. זאת אומרת, זה לא רק מזוהה עם היות רוב לאומי, אלא גם כשהם לא רוב, הם הגיעו לשכבות מאוד מאוד גדולות. ויש אלו שעבדו על הקשר שבין whiteness haves and have nots ו-whiteness and Zionism, כן, כקשורות מן ההכרח. אוקיי? סליחה. טוב. באנו לקחת לנו הרבה חומר למחשבה, רק לפני שדיברת על החינוך במגזר הדתי, שנדמה לי שיש משהו, אם יש את הדגם שם את הפרט מעל הכלל, ויש את הפגישה שאתה אמרת את זה רומנטית, קולקטיביסטית, אבל נראה שבחינוך לאזרחות, בציבור הדתי, יש עוד בעיה, זה הבעיה של סמכות של המדינה, שאני חושב שאולי זה הבעיה הדוערת, זאת אומרת, אני חושב שאני מניע, נגיד,
צבי לן ואלי שווייט, כן? יוכלו להסכים על הרבה דברים שלהם לחינוך האזרחי, בגלל שמקבלים בעצם את הסמכות של המדינה, אבל מישהו רוצה לדבר. וזה, לדעתי, זה לא שיח שהוא רק שיח של אנשי מפד"ל ששולטים בחמ"ד וזה, אבל נגיד בציבור, נגיד של ש"ס, נגיד שהבן של הרב עובדיה אומר שאסור למנות למניין שופט, אז יש, אני מניח שדברים מתגלגלים לחינוך, ואפילו אם יש כל השעות בעולם, כמו שרוצים, לחינוך, לאזרחות, אבל מי המחמא באמת לאזרחות בבית ספר של ש"ס? אתה רוצה שאני אשהו רספונד, בסם פאשן. לא, אני כבר גם לא. אוקיי. אז יש לי כל כך אנקדוטה לגבי זה. היה לפני מספר שנים, היה ט"ו בשבט, זאת אומרת, ט"ו בשבט בחינוך הוא במדינת ישראל לא רק חג האילנות, לא רק ראש השנה לאילנות, אלא היא גם כן, למי שלא יודע, זאת אומרת, היא הכנסת, כי הכנסת נוסדה בט"ו בשבט 1949. אז הייתה ישיבה מיוחדת של ועדת החינוך רבתי, זאת אומרת, או המכון הישראלי דמוקרטי, או פרדור, או משהו, הציג שוב עוד דוח מבהיר, זאת אומרת, לגבי עמדות, אצטרה, אצטרה, ודיברו, ואז היה חבר ועדת החינוך, אופר חוג'י, אני חושב שהוא לא יושב בכנסת, אבל במקום אחר, היום, אבל היה לו את ספר התקציב, ועבר ספר התקציב, והוא רוצה לדעת, זאת אומרת, הוא רואה שיש כך וכך שעות, כך וכך תקציבים לחינוך אזרחי, והוא רוצה לדעת, ככה עם הדפק על השולחן, למה אנחנו בחינוך המעיין התורני לא מקבלים את השעות האלה. עכשיו, אז מבחינה פורמלית לפחות, זאת אומרת, השעות והתקציבים קיימים ב... ש"ס דווקא... אוקיי, אז בואו נגיד ככה. בחינוך הממלכתי, בזרם הציונית הדתית, הבעיה קיימת. היא קיימת, אבל היא קיימת תוך כדי פיצול פנימי, כמובן. זאת אומרת... ש"ס היה משל, אני חושב שזה לא רק שם. כן, אז היא קיימת תוך כדי פיצול, זאת אומרת, הגורמים, יש גורמים שמכונים, כולם יודעים היום, הם מכונים בעגה הדתית כממלכתים, והם... אבי גיסר. יש יותר טוב, זה אפילו יותר מאבי, אבל לא משנה, כן, רב-טאו, זאת אומרת, הרמור, רב-טאו וכו' וכו', זה קו מאוד מאוד נוקשה. הממלכתית, איך זה מתורגם בפועל, אבל תראה, מגרון, עם כל המגרעות שהתלווה למגרון, מכיוון שזה מאוכלס על ידי תלמידי הרמור, בסופו של דבר סחטו מהמדינה עוד יישוב, עברו בלי בעיות ליישוב השני. אז לא היה אלימות ולא הייתה זה וזה, כביכול זאת אומרת התנהגות ממלכתית, בוא נגיד, זאת אומרת, לצורך הדין. עכשיו, בש"ס, אבל כמובן יש את הגישה, אני, חלק מהמחקרים שלי קורא את זה, את המהפכנית, זאת אומרת שהם בעצם אנשי האנשים שמחזיקים, זאת אומרת שזה האנשים שתופסים תפיסה אליטיסטית, אוונגרדיסטית, על הרוסו, על הרובספייר ועל הלנין, זאת אומרת של הרצון הכלל, זאת אומרת של ה... הם לא מופקעים מהרצון הכללי, הם פועלים בשם הרצון הכללי, אבל כאשר אתה פועל בשם הרצון הכללי אפשר לעשות כל מיני דברים, כפי ש... גם... כן, כן. אוקיי. זה עכשיו. אצל ש"ס, התמונה היא מורכבת קצת, זאת אומרת, מורכבת באיזה מובן, זאת אומרת, הרב עובדיה הוא אחד מהפוסקים שפסק במפורש שדינא דמלכותא דינא חל על מדינת ישראל. בלי ספק. זאת אומרת, אותו רן שהופיע, שאומר שלא,
הוא לא מתייחס לזה, אומר שזה, זה פשוט בשביל הרב עובדיה שהדין הוא דמוקרטי דינה, וחייבים זאת אומרת מבחינת ההלכה, מקבל דוח תנועה, אתה צריך לשלם אותו, ואם אתה, והשלטון מטיל עליך מיסים, אתה צריך לשלם, אבל זה לא... שיש סתירה. אוקיי, אז מה קורה, מה היטיב הסתירה שעלול להיווצר? אז אני חושב שאחד מהמאפיינים המעניינים של הפסיקה של הרב עובדיה, שהרב עובדיה לא ממשיג את המדינה, זאת אומרת, ציונים דתיים ואשכנזים חרדים, זאת אומרת, ממשיגים את המדינה כישות מיוחדת. ועכשיו צריך לשאול, האם אני נותן ערך חיובי או ערך שלילי? לאותו ישות מיוחדת. דף חטא עמוד א', זאת אומרת שהם פטורים משירות צבאי או ממיסים או whatever. הם פטורים משירות צבאי, זה ההלכה, אתה לא יכול, דין הלכה לא גובר על הדבר הזה. אז במקרים המקומיים, אבל זה לא הופך להיות אצלו, בגלל שכל דבר הוא נדון במסגרת המסורתית הפלטנית, זה אף פעם לא מקבל ממדים אידיאולוגיים מנופחים, זאת אומרת. ופשוט, מי שלא לומד, שלך לצבא, זאת אומרת, לכאורה, זאת אומרת, ויש, הנופך הזה קיים בשעס, זאת אומרת, קיים בשעס למרות הניסיונות לאשכנז ולהפוך את הבחורי הישיבה שלהם כשווי ערך, הבחורי הישיבה האשכנז, אצטר, אצטר. פתאום פרגמטי או פתאום אידיאולוגי? העבדה של הרב עובדיה. זה אידיאולוגי, זה לא פרגמטי, זה אידיאולוגי, זה דבר, קהילת מדינת, הוא היה רב הראשי של מדינת ישראל, זאת אומרת, היה מאוד חשוב לו, בגלל שעשו את המפד"ל, הם אידיוטים גמורים, זאת אומרת, אז הם, זאת אומרת, גרמו לכך, לקצר, הרי עד 1980, המשרה הייתה for life, והרצוג נפטר, אז מינו אותה וונטרמנר, מינו אותה את הרב גול, ויחד נפטר את הרב עובדיה, וככה התנהל וכו' וכו'. אז המפד"ל, בגלל הסיבות הקצרות שלהם, האתיופים, העבירו את החוק הזה לקצר את זה. עכשיו, אז הרב עובדיה מצא את עצמו בקוניונקטורה שהוא לא רב ראשי. אז מבחינתו, כל ש"ס וכל המפעל, זאת אומרת, זה בעצם מבין, אם אני רוצה להיות רב ראשי, ראשי מצוין, אני צריך כוח פוליטי, אז בסדר. אז מה? דיוויזיון, אז אני יודע, דיוויזיון. זאת אומרת, אבל מבחינתו, הוא היה רב ראשי, וזה היה מאוד מתאים, ומדינת ישראל זה קהילה גדולה של 6 מיליון אנשים. יש קהילה בבואנוס איירס של 200,000 יהודים, או יותר משהו כזה, ויש קהילה בניו יורק של 1.5 מיליון, ויש קהילה במדינת ישראל של 6 מיליון, וכך הוא מתייחד, it's a big קהילה, it's not, you know, ראשית גולתנו או משהו כזה, זאת אומרת, וזה מה שנובע. אז בש"ס יש את השניות הזאת, זאת אומרת שכל דבר הוא מה שהוא, בלי הנופך אידיאולוגי. האשכנזים החרדים, גם אם הוא לא לומד, הוא צריך לצבא, כי הצבא משחית, והצבא זה whatever. כל הנופך האידיאולוגי הזה לא קיים אצלו. אם אתה לומד, אתה מתרחב לפי הגדרות ומקופלות בהלכה, בסדר, אם אתה מסתובב ברחובות, בבקשה, אתה תעשה מה שמתאר לך. אני לא ענית על השאלה שלי. רגע, רבותיי, אני צריך לתת מסגרת של זמן, תשאר. בקצרה שלו. בקצרה מאוד. תשובה למיכאל, ענית על התרחשויות במנהיגות של החרדיות הספרדית. השאלה שלי הייתה בעצם על דברים
שהם לוקחים לא רק ציבור של ש"ס, בציבור הדתי במגזרים שונים, אני מדבר על איך ילדים חושבים, זאת אומרת, ברמה העממית, שבעצם, מה שהם קולטים, אני חושב, זה שבעצם אין באמת סמכות לבתי משפט ודמוקרטיה וזה. הם יכולים להיות בבד, הבנתם, אבל כמובן זה לא או יש להם או אין להם, אבל יש איזה כיוסום בזה, איזו הסתייגות מזה, וזה בעיה בעניין של חינוך לאזרחות ביחס לחינוך הלאומי. אני מסכים איתך שזה בעיה, וזה היה, אני חושב שהבעיה היא, כפי שנאמר גם בכנס, שיש כאן מתח מאוד מאוד גבוה. המורים עצמם have a role conflict, המורים עצמם יודעים שהם אמורים לסמן את הסמכות של המדינה, לא כולם שלמים מזה, הם מדברים על זה, ואנחנו בין היתר מקיימים את הכנסים האלה, על מנת שהם ידברו על זה ויחשבו על פתרונות, ויחד עם זה, יש ניסיונות, וזה מאוד דיפרנציאלי, זה מאוד קלוי, זה מאוד דיפרנציאלי, מי מקבל איזו מסר, ואני אגיד לך, זאת אומרת, חברון, יש 80 משפחות בחברון, לא קריית ארבע, חברון. חברון is a municipality recognized by the government of Israel. It has its own municipality. חברון זה עירייה בתוך עצמה. יש 80 משפחות ויש להם אחראית על תחום החינוך. 80 משפחות ויש להם ראש מועצה, whatever they have there, ויש להם גם אחראית על תחום החינוך, אני מכיר אותה, משפחה ציונית דתית מאוד ידועה, זאת אומרת, אז היא בעצמה, איך נגיד, יש לה 11 ילדים, 3 מהם קציני צהל, ואחד מהם מנוע מלהתגייס כי יש לו תיק במשטרה על אצטרה אצטרה, והיא תומכת בנוער גבעות בעצמה. אז כאילו, יש לי רעיונות, אתה fascinating, זאת אומרת, אבל היא חצויה בתוך עצמה, זאת אומרת, לגמרי. וזאת פקידת המדינה, זאת אומרת, והיא אחראית בחברון על החינוך. האזרחות, כן, בדיוק. אני, הרי, מרק תמיד אומר, תם ולא נשלם. אז זה ברור שזה המצב. נשאיר את זה ככה עכשיו כאן. אני רוצה להודות לך הרבה מאוד שלמה. זה פתיח חשוב שאני מקווה שיהיה לו המשך. זה דיון ש... אני מקווה שיהיה חשוב לכולנו גם להעמיק בו, גם כל הזמן לחשוב איך אנחנו יכולים, דרך מה שאנחנו עושים, כן, להרחיב את התפיסות שלנו, את החינוך היהודי, דרך הסוד המחשבה הזה. שוב תודה. יש לנו הפסקה עד 1:30 שבו...